תתקרב אליי. על מה מותר לנו לדבר? על הכל, חוץ מפרטים מזה. מה בעלך אומר על המקצוע שלך? אין לי בעל. מי זאת? קוראים לה הגר, היא מטפלת, עובדת עם כל מיני דפוקים. מה אתם עושים שם? מדברים. אתה נוגע בעצמך? אתה יכול ללמוד ככה על פנטזיות שלך. אין לי פנטזיות. אני יותר אוהב את הפנים מהגוף. פחות רגיל לגוף. מישהו נגע לך פעם. איך זה מרגיש? אל תדברי אליי כמו לילד קטן. מה קרה? כמה הבת שלך? פחדת שאני איזה פסיכופת שיחפש אותך. אולי, אתה פה.